ערב טוב, השתבח שמו לעד. אנחנו מתקרבים לט"ו באב, שעברנו את תשעה באב. דיברתי עם מישהו אתמול, אומר לי, איזה כיף, עבר תשעה באב. אמרתי לו, נכון, אנחנו לא אוהבים את הימים האלה, זה הימים האלה מזכירים לנו צער ודין, את החורבן, אבל להגיד איזה כיף עבר תשעה באב, ככה לא. תגיד, אנחנו צריכים לראות מה לוקחים מתשעה באב. אז ניקח מתשעה באב ניקח מתשעה באב את כוח התפילה. ניקח מתשעה באב את כוח התפילה שהתפללנו, שקבעו לנו רבותינו, את הבחיות, את הקינות, שעם זה נמשיך קדימה. וזה מקשר לפרשת שבוע שלנו, פרשת ואתחנן, שפרשת ואתחנן מלמדת אותנו על כוח התפילה, ויש לכל אחד ואחד מאיתנו כוחות גדולים שהוא צריך לגלות אותם. כל אחד ואחד מאיתנו יש לו כוחות גדולים שהוא צריך לגלות אותם. כל אחד יראה בזמן צרה, בזמן קושי, בזמן סבל חס ושלום, מוציאים כוחות, אבל צריך למשוך את הכוחות האלה שמשכנו אותם בזמן צרה, למשוך את הכוחות האלה ביום יום, שתהיה איש חזק, שתהיה אישה חזקה. מה הכוונה חזקה? עם כוחות נפש, שמוציא את הכוחות, שהוא יש לו בטריה של כוחות, והוא מוציא אותה כל הזמן בתפילה, כל הזמן בבקשה, כל הזמן בתחנונים, כל הזמן לא מפסיק לקוות, לא מפסיק לבקש, לא מפסיק להתפלל. וזה באנו לעולם. תראה כמה דוגמאות, את ההלכות של התפילה, וסיפורים, וכמה כוחות אפשר לקבל, וכמה כל אחד ואחת, רק תתחיל. לא צריך הרבה. כל היסוד של כל הדברים הגדולים, התחילו בדברים קטנים. שטראוס הגדול, היום שטראוס הגדול, נכון שטראוס? היה חולף את הפרה. הוא הולך עם דלי של חלב. ויסוצקי היה שם תה בשקיות והולך. אז הנה, הם התחילו קודם כל, כל אחד פה. תתחילי. לא עבדה תקוותנו, לא עבדה ישועתנו, לא עבדה תאכלתנו מהשם. צריך לראות איך שאפילו חרב חדה, נתן את הדוגמאות, מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. יראה איך שהוא ממשיך לבקש, ממשיך להתפלל, ממשיך לצעוק, ממשיך לקוות, ממשיך לחיות. כן. הלכות תפילה, סימן צדיק ח'. מאיפה הכנו את השיעור שקישרנו אותו לתפילה? משה רבנו, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. משה רבנו התחנן 515 תפילות. היה צריך להתפלל עוד תפילה אחת. הוא היה נכנס לארץ ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. תעצור. יש לי את הסיבות שלי. הקדוש ברוך הוא יודע אם היה נכנס ובונה את הבית מקדש. אם היה בונה את הבית מקדש, אי אפשר היה להחריב אותו, כי היה בונה אותו בקדושה כזאת נוראה. והקדוש ברוך הוא ידע שעם ישראל עדיין לא מתוקן. ואם עם ישראל עדיין לא מתוקנים, יצטרכו עכשיו להגיע למצב שאו הם או בית המקדש. נו, אז מה לעשות? אז מה, אם אתה בונה מעשה ידיך של משה רבנו, אי אפשר להרוס. אז מה, אני ארוס את עם ישראל? לכן לא תמיד הקדוש ברוך הוא אומר לנו את הסיבות. אז מפה התחזקתי לעשות שיעור על כוח התפילה. ואני עם כל השנים שאתה עובר, וכל פעם עוד ניסיונות ועוד ניסיונות ועוד בעיות ועוד מניעות, אתה מבין כמה שאין לנו בעולם הזה חוץ מהתפילה. מה תגיד? תורה? גם התורה.
מעשים טובים, כמה מעשים טובים. אבל תפילה אתה יכול להתפלל בכל רגע. קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת, רצון הרב יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. אז זה הקרוב השם לכל קוריו, אתה יכול להתפלל. את יכולה להתפלל, אף אחד לא יכול לקחת, מי יכול לקחת לך את התפילה? מי יכול למנוע אותך מלהתפלל? זה כלים, זה כלים. הקדוש ברוך הוא תרחם עליי, תנקה אותי, תנקה את הילדים, תנקה את עם ישראל, שיט עם ישראל. מה אתה הולך לקנות דברים, הקדוש ברוך הוא תעזור לי, תרחם עליי. כל שנייה ושנייה, הפה הוא יכול לעבוד. ישר מחובר אונליין לבורא עולם, ישר מושך ישועות. עכשיו בוא נראה את ההלכות של התפילה, חלק מההלכות, סימן צדיק ח', זה יעזור לנו. המתפלל צריך שיכוון בליבו את פירוש המילות שמוציא בשפתיו. כשאתה מתפלל 18 או אפילו כמה מילים אומר לשם, תכוון להבין את המילים שאתה מוציא מהפה, ויחשוב כאילו שכינה כנגדו, השם יתברך עומד כנגדו, מאזין לתפילתו, ויסיר כל המחשבות הטורדות אותו, עד שתישאר מחשבתו וכוונתו זכה בתפילתו. עכשיו אתה בא לתפילה, בא לבית הכנסת, עכשיו רבתי עם בן אדם בטלפון בחוץ, השם שפתיי תפתח, אי אפשר ככה. או ללכת עוד 5 דקות, אם אין ברירה, אין ברירה. אבל מניין יותר מאוחר, לעשות יישוב דעת, או לעשות יישוב דעת, ככה יושב, ככה מרגיע את עצמו, מנסה לשכוח את זה, ומסיר את כל המחשבות הטורדות אותו, ועומד ומתפלל. עוד, ויחשוב כאילו היה מדבר לפני מלך בשר ודם. לא, ויחשוב כאילו, הכוונה זה אם היה מדבר לפני מלך בשר ודם, היה מסדר דבריו ומכוון בהם יפה לבל להיכשל. קל וחומר לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם הייתי מדבר עכשיו בן אדם גדול וחשוב, לא הייתי, נכון? מוציא מיני, ביישוב דעת, בדרך ארץ, נכון? מסודר. אז ככה קל וחומר לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לנו, היו חסידים ואנשי מעשה. מה הם היו עושים? שהוא מתבודדים ומכוונים בתפילתם, עד שהוא מגיעים להתפשטות הגשמיות. מגיע לדרגות כאלה, הוא מוציא את הגשמיות ממנו, ועומד ומתפלל, הוא כולו כבר זך וטהור. הלאה. ואם תבוא לו מחשבה אחרת בתוך התפילה, ישתוק עד שתתבטל המחשבה. לא מתייחס אליה, לא מפתח אותה, ממשיך קדימה. וצריך שיחשוב בדברים המכניעים הלב ומכוונים אותו לאביו שבשמיים. ולא יחשוב בדברים שיש בהם קלות ראש. עכשיו, הרבה אנשים בתקופה הזאת הולכים לטיולים, בין הזמנים וזה וכו' וכו'. הוא לא יכול בזמן תפילת 18 לתכנן את הבריכה, לתכנן על האש, לתכנן את המסיבה שלו לפני תפילת 18. אתה בא לתפילת 18, אני זורק את כל הדברים האלה, זורק אותם, מוציא אותם מהלב. וגם לא חושב בשום דבר אחר שמטריד אותו. דוך, אני מול השם יתברך. הלאה. ויחשוב קודם התפילה, מרוממות האל ובשפלות האדם. כמה השם יתברך גדול, כמה הוא שולט על כל העולם, כמה הוא ברא את כל העולמות, כמה הוא מרחם על עם ישראל, כמה הוא שומע, כמה התפילה יכולה להפוך את הכל, כמה השם יתברך חם וניסה ושומר על עם ישראל. זה שבא להתפלל, זה הכנה מתרימה. ומשפלות האדם, מה זה משפלות האדם? כיצד נכניע את ליבנו אם נחשוב על מעלתנו לפני התפילה? אני גיבור, אני חזק, אני עשיר. כל מהות התפילה שבן אדם מתפלל, בתחנונים ידבר רש. בתחנונים ידבר רש. מה הכוונה? אין לי שום בריאות בלי שהשם ירפא אותי. אין לי שום פרנסה בלי שהשם מפרנס אותי. אין לי שום דעת זולתי השם יתברך, אם הוא לא ייתן לי דעת. אז מה אתה יכול?
זאת אומרת, אם בן אדם יבוא לפני התפילה ויחשוב לפני ה-18 את כל המעלות שלו וכולי וכולי, זה לא טוב. צריך למצוא את הנקודות טובות במהלך התפילה. אומר רבי נתן, לפני תפילת 18, מה אנחנו, מה חיינו, אבל אנחנו עמך וצאן מרעיתך. מוצאים את הנקודות טובות אחרי זה, ועם זה באים להתפלל, אבל לפני התפילת 18, יחשוב, רוממות האל ושפלות האדם. כמה אני לא יכול לעשות כלום בלעדיו. כמה אני תלוי בחסדיו. כמה אני תלוי בבריאות שלי, בכוח שלי, בשמחה שלי, באמונה שלי. הכל זה ממנו. עוד. לא יתפלל במקום שיש דבר שמבטל כוונתו. יחשוב בשוק. בדיעבד, לכתחילה. 2 ב-10, 3 ב-10, 5 ב-10, רק היום. או מתפלל עכשיו, עומד לפני בשדה תעופה, והוא כל שנייה, עוד פעם, לכתחילה לו. הוא צריך לקרוא לו למטוס. טיסה 837, והוא 837. איך הוא יתפלל? איך? זה מבטל את הכוונה שלו. איך יעמוד ככה בתפילה? עזוב הנוס עכשיו. אין הנוס, זה לא הלכות לאנוס. זה מה לכתחילה עכשיו? הנוס זה הנוס, העיקר תפלל. ולא בשעה מבטל את כוונתו. הלאה. התפלל דרך תחנונים, כרעש המבקש בפתח ובנחת. יש שתי דעות בגמרא איך להתפלל. שולחן ערוך פסק את שניהם. גם בתחנונים, מה זה תחנונים? תן לי מתנת חינם. זה תחנונים. תן לי מתנת חינם. לא בזכותי, לא בזכות אבא שלי, לא בזכות התפילות שלי, כלום. הכל מתנת חינם. עוד. ובנחת. מה זה בנחת? שלא תיראה עליו התפילה כמסע. אנחנו נתפלל שתי כוונות בתפילה, כאילו, שתי דברים. גם בתחנונים, מתנת חינם, וגם שהתפילה לא תהיה עליי כמסוי. מה זה כוונה כמסוי? כנטל, נו. אני מדבר, מתפלל, דוגמה, אדם מתפלל בתחנונים, אבל הוא, מתי נמצאים כבר את הברכות? לדעת שולחן ערוך לא יצא. שגם בתחנונים, וגם שלא תהיה עלינו כמסוי. כן, אבל זה אמרתי משהו אחר. הוא אומר שאנחנו שמחים שאין תחנון. אני חושב שהתחנון הוא נוגע לנו בנקודות הלא טובות, ואנחנו את זה לא אוהבים. אשמנו, בדיוק, לא בגלל שזה מקצר את התפילה, כי עוד 2 דקות. לא. אתה אומר, מה אתה אומר? אתה יורד בנקודות הרעות שלך, ואדם לא אוהב להגיד על עצמו שהוא לא טוב. אשמנו, בגדנו, גזלנו, נעפנו. בסדר? כן, בגלל היה פה ברית, היה פה סנדק, היה פה סיום מסכת. הלאה, התפילה, צריך לזכור את זה, אז היה לנו קורבנות. היום אין לנו קורבנות. מה אנחנו אומרים? ונשלמה פרים שפתנו. במקום פרים, אני מביא את השפתיים שלי, את הדיבור שלי, את התפילה שלי, שהיא במקום הפר, במקום הקורבן. הנה, תפילה היא במקום הקורבן. ולכך צריך להיזהר שתהיה דוגמת הקורבן, בכוונה, ולא יערב במחשבה אחרת. הרי הקורבן, אם בן אדם מביא אותו, ורק במחשבה, הוא חושב לאכול אותו לאחר הזמן המותר, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע. הוא הפך אותו כבר לפיגול, את הקורבן. הקורבן נפסל, אף אחד לא יודע, אבל הקורבן פסול. אני אוכל אותו עוד יומיים, יש לו לאכול אותו רק היום, או עד חצות, או עד עלות השחר. אני אוכל אותו מחר, מי יודע בכלל? הוא פיגל אותו. אותו דבר התפילה. לא נחשב קורבן כזה. הוא עולה כן, אבל הוא לא נחשב לו. אי אפשר, לא יודעים, אף אחד לא יודע. מי יודע? רק מי שיש לו רוח הקודש. יהיה תפילות, בטח שיהיה תפילות. הנה. הלאה. וראוי שיהיו לו מלבושים נעים מיוחדים לתפילה, כמו בגדי כהונה. אומר אלא שאין כל אדם יכול לבזבז על זה.
ומכל מקום טוב הוא שיהיו לו מכנסיים מיוחדים לתפילה משום נקיות. אני עובד אז הוא בא עם מכנסיים מלוכלכים. נו, פעם נגיד, על כל יום. אם היית הולך לראש עיר, כל יום היית הולך ככה? ראש עיר רק. אז תביא איתך שקית, הנה שנייה שירותים, תוריד, תשים, מה הבעיה? אז יש לו אוטו? אם הוא בא באוטו, עזוב, הוא בא באוטו? כן, יאללה, שים שנייה. תבוא עם מכנס, תבוא עם חולצה, שנייה אחת. תתחיל עכשיו, לא מסביר עכשיו. תשמע, אתה לא עושה טובה שאתה מתפלל. אתה מתפלל על החיים שלך. הבנת נקודה? כמו הוא עובד. הכל עובר, קונה הכל. כן, בטח. כן. הלאה. עכשיו, אדם מתפלל. גמרנו להתפלל. השתבח שמו לעד, התפללתי. בטח ובטח אל יחשוב ראוי הוא שיעשה הקדוש ברוך הוא בקשתי. כיוון שכיוונתי בתפילתי. אל יחשוב ראוי הוא שיעשה הקדוש ברוך הוא בקשתי כיוון שכיוונתי בתפילתי. כי אדרבה, זה מזכיר עוונותיו של אדם, שעל ידי כך מפשפשים במעשיו, לומר בטוח ובזכויותיו. מה אמרנו? בתחנונים ידבר רש. אז לא בגלל שאני כיוונתי בתפילה, אפילו כיוונתי, זה לא קשור לכלום, זה הכל מתנת חינם. אני בא אליך בתור מתנת חינם, שאני זוכר את זה, לא, נגמרת הבעיה. הבנו את הנקודה. כי אם אתה מה אתה אומר לי? בגלל שהתפללתי, הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה שלי. אני יכול להגיד, בגלל שהתפללתי, הקדוש ברוך הוא עושה לי מתנת חינם, בסדר, בעזרת מתנת, אבל לא לתלות את זה בתפילה, הכל במתנת חינם. הלאה. אלא יחשוב שיעשה הקדוש ברוך הוא בחסדו, רק במתנת חינם, בחסדו, ויאמר בליבו, מי אני דל ונבזה, בא לבקש מאת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אם לא מרוב חסדיו שהוא מתנהג בהם עם בריאותיו. מי אני דל ונבזה, בא לבקש מאת המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אם לא מרוב חסדיו שהוא מתנהג בהם עם בריאותיו. זאת אומרת, ענווה שאתה בא, מי אני? זה שההלכה בשולחן ערוך, זו החסידות, הלכות בתפילה, זה הלכות תפילה. הלכות תפילה, סימן צדיק ח'. הרב נועם אלימלך זצ"ל, הביא אותו הרב אברז'ל בספר שלו אמרי נועם. הייתה לו ענווה גדולה מאוד. המגיד מקוזניץ, בזמן ההלוויה עליו, הוא הספיד אותו, את הנועם אלימלך. את הנועם אלימלך מליזנס, כן, הספיד אותו. סיים את ההספד, התחיל לצחוק. צחוק. ההלוויה צוחק. אמרו לו, איך אתה צוחק? אמרו לו, מה, הרב שלך נפטר, הספדת אותו עכשיו. אמרו להם, רגע, אל תכעסו עליי. אני אסביר לכם, מה הראו לי עכשיו מהשמיים? מה הראו לי מהשמיים? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה הראו לי מהשמיים? הנועם אלימלך הגיע לשמיים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שלום עליכם כבודו, ספר לנו כמה תורה למדת. אולי מה למדת? עונה לו, ככה עונה לו, אף פעם לא למדתי לשם שמיים. כל פעם למדתי להתגאות ושיקראו לי רב. אז טוב, תגיד לנו את המצוות שעשית. שום מצווה לא עשיתי לשם שמיים. כל המצוות שלי הוא רק לשם כסף ולשם כבוד וכו'. אז אולי בהנחת תפילים הנחת לשם קדושה ולשם למען שמי. אומר לו, גם בהנחת תפילים לא עשיתי שום דבר בשבילך הקדוש ברוך הוא. אני ממש מבקש סליחה, לא נעים לי, והתחיל לפרוץ בבכי. אוי לי על מיעוט מעשיי, אוי לי על מיעוט צדקותיי, אני לא ראוי לכלום, אני ראוי לעונש. קורא הקדוש ברוך הוא למלאכים, טוב, תיקחו אותו לגיהנם.
אינם גיהנם. הוא לא הסתכל, נועם אלימלך לא שם לב, אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, סתם אמרתי לכם, יש צדיק וקדוש כמוהו, רק מרוב הענווה שלו הוא לא מחשיב את עצמו לכלום. גן עדן, הם לוקחים אותו ושמו אותו בתוך העומק של גן עדן, בפנים. הוא מסתכל, מריח קדושה, מריח ככה טהרה, מריח שמחה. ריבונו של עולם, כיצד ריחמת על חוטא כמוני, ששמת אותי פה בגיהנום, איזה ריח, איזה תענוג, אם זה הגיהנום אז מה זה גן עדן? אז אומר להם מגיד מקוזניץ, על דבר כזה אני לא אצחק? על דבר כזה אני לא אצחק, תראו מה זה הרב שלי שהיה. תראו עד כמה הוא התחזיק את עצמו לכלום. עכשיו סיפור, עוד סיפור עליו. היה איזה רב שאמרו לו שהשמש של הנועם אלימלך נמצא באיזה מקום. אז הוא הלך לשם. אז הוא הלך אליו, הוא כבר המבוגר. אומר לו, תספר לי עליו. אני אספר לך על הנועם, אני לא זוכר הרבה על הנועם אלימלך, אבל אני אספר לך. הרב שלי, כך הוא אומר, כל ערב שבת היה מדליק את האח, את האש של האח שלהם, והיה מכניס את הידיים שלו בפנים. חצי שעה. והאש הייתה בורחת. והוא היה בוכה וצועק, אלימלך, אלימלך, תראה איזה רשע אתה, שאפילו האש בורחת מפניך. והיה גואה בבכייה, וכל הבית שלו התחילו לבכות בבכי כמו של ערב יום כיפור, והיו מבקשים כל אחד מכל אחד סליחה. אומר לו, זה היה השבת בבית של הרב שלי. זה הצדיקים. אומר רבי נחמן מברסלב בספר המידות, אל יתפאר אדם במצוות ומעשים טובים, שהוא יצא לצדיק כעת ביד הסופר. כעת ביד הסופר. אומר אור החיים בפרשת שמות, בחומש שמות, שכל הבריאה נבראה, כל הבריאה נבראה, שהיא תהיה כפופה לצדיקים שיוכלו לשנות את מעשה בראשית. בכוח תפילתם, ובכוח זכותם, וצדקותם. אנחנו בכוח התפילה. אני חוזר עכשיו לספר עבד המלך, יסביר לנו עוד כמה נקודות בתפילה. זה הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, אבל גם הוא היה עושה את זה בטוח. הלאה. בית חנן. אמרנו, בתחנונים, שלמה המלך במשלי, בתחנונים מדבר רש, והשיר יענה עזות. אתה עומד להתפלל, לא כמו השיר, רק בתחנונים, כמו אני. ראיתם פעם מישהו בא לטרים, הוא בא אליך, צועק עליך ורב איתך, חריג שיגיד, אני יכול לדבר, אני יכול להגיד משהו, 5 דקות, תן לי שנייה אחת להגיד, אם לא אתה, תגיד לו, לך, זוז, תן לי לדבר. על פי רוב לא עושים ככה. אומרת פה הגמרא, אמרו לרבותינו, 2 פרנסים היו לעם ישראל, משה רבנו ודוד המלך, וגם שהם התפללו, משה רבנו ודוד המלך, הם לא התפללו אף פעם בזכות עצמם, או בזכות המעשים שלהם, תמיד התפללו בתחנונים במתנת חינם. עוד, אומר רבי שמעון, בתפילה כשאתה מתפלל אל תעשה תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים. הסברנו את זה, שהתפילה לא תהיה דומה עליו כמסוי, שמחפץ להיפטר ממנה, אלא רחמים ותחנונים, ובלי שלא תהיה עם מסע עלינו. עוד, השליח ציבור גם בחזרת התפילה התחזק לכוון תפילתו דרך תחנונים. אנחנו אין לנו בעיה פה, שאנחנו שליח ציבור טוב, מתפלל דרך רחמים ותחנונים, וגם התפילה לא עליו כמסע. זכינו. הלאה. גרסינן בברכות. כל התולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים. כמדומני המלך חזקיה ביקש בזכות עצמו, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, זכור לי את מעשיי, מה שעשיתי בשבילך. מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? בזכות דוד עבדי אני מוחל לך. כל התולה בזכות עצמו, תולים לו בזכות אחרים. אז אל תבקש לא בזכות עצמך ולא שום דבר. הקדוש ברוך הוא, תעשה לי מתנת חינם. עוד. אל יחשוב ראוי שיעשה הקדוש ברוך הוא בכוונתו. כי אדרבה זה מזכיר עוונותיו של אדם. אלא שיחשוב שהקדוש ברוך הוא יעשה לו בחסדו. וזה שתקנו רבותינו בתחילת הבקשות, חוננו. נכון? אתה חונן לאדם דעת וחוננו. מה זה בחוננו? מתנת חינם. בסדר? עוד.
מה זה ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור? אומר לנו פה ככה הספר, מהו לאמור? אמר רבי עזריה, לאמור לדורות שיהיו מתפללים בזמן צרה. הרי בשעת צרה זה זמן של דין, אז אני יכול להגיד, תראה זה בעיה, אז הלך, עזוב. לא, ולמד אותנו משה רבנו, שנגזרה עליו הגזרה, הוא יתפלל. שנגזרה עליו הגזרה, הוא יתפלל. בסדר? עוד. ומה אם משה חכם גדול אב החכמים ואב הנביאים, אף על פי שיודע שנגזרה עליו גזרה, לא מנע עצמו מן הרחמים, קל וחומר, נשאר בני אדם. משה רבנו, אומר הרב אברג'ל, הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תעזור לי להיכנס וכו'. עכשיו, למה אהרון גם לא נכנס לארץ ישראל? אהרון לא נכנס לארץ ישראל, אבל הוא לא התפלל. אז מסביר את זה, מביא את זה בשם הרמה מפנו, רבי עזריה מנחם מפנו, חי לפני 500 שנה, בתקופתו של הבית יוסף. הוא הביא את החיבורים שלו להדפיס אותם. בסדר? אז הוא אומר שאהרון הכהן ראה ברוח הקודש שלו שהוא חוזר בתור גלגול של עזרא הסופר. עזרא הסופר היה כהן. אז הוא אמר, למה לי לדחוק את השעה? עזרא הסופר, דור 22 לאהרון הכהן. זה הגלגול שלו, אז הוא אמר, עזוב, אני אכנס לארץ ישראל. אם לא עכשיו, אז עוד כמה דורות אני אכנס. הוא באמת בנה את הבית מקדש. אז אומרים שהבית שני היה פחות ביופיו והדרו מהבית הראשון, בכמה דברים. לא הייתה שכינה, לא ירדה אש, לא היה את הארון. אבל אחד הדברים שהיה בו, זה כביכול הקדושה של אהרון הכהן, ששימש בו בתור, כביכול, בתור עזרא הסופר שהיה כהן, שהוא שימש בו גם. אז הנה בבקשה, מקדש שני, היה בקדושתו, אמנם פחות, אבל בתפארתו, בזכות אהרון הכהן, שבא בגלגול של עזרא הסופר, אז הוא נכנס. אז משה רבנו עמד והתפלל, נכון אמרנו? תעמוד ותתפלל אפילו בזמן צרה וכו' וכו'. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה להכניס אותי ככה? טוב, תכניס אותי אולי בתור בהמה, תכניס אותי אולי בתור עוף, תכניס אותי אולי בתור דג. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מה זה עוד? עוף, דג ובהמה. עוף, דג ובהמה. אתה לא יכול. הרי אתה היית פה כבר 3 גלגולים. היית הבל, שת ומשה. הבל, שת ומשה. זה הגלגול שלישי שלך. מספיק, אתה כבר עולה למעלה לשמיים. אהרון הכהן היה גלגול ראשון. היה פעם ראשונה כביכול. להיות שהיה פעם ראשונה, אז הוא יבוא עוד פעם. אבל אתה, אם אתה רוצה להיכנס בתור דג, עוף או בהמה, זה לא לדרגתך ולא מכבודך. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. תעצור פה. פה תעצור. הלאה. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אמרנו צרה. טוב, תגיד לי צרה. טוב, אני מבין צרה. אבל חרב חדה? מה זה חרב חדה? תראו את הדוגמאות. חרב חדה שאומרים חרב חדה, עומדים להוריד לו את הראש. זה חרב חדה. עומדים להוריד לו את הראש, ומה מצפה ממנו הקדוש ברוך הוא? אתה תמשיך להתפלל. אני ארצה להציל אותך, אציל אותך. לא ארצה להציל אותך, לא אציל אותך. אבל אתה, תפקידך, לא למנוע עצמך מן הרחמים. דוגמה, דוד המלך רדף אחריו ישבי, כמדומני זה היה אח של גוליית, ותפס אותו ביום שהוא קנה חרב חדשה, תפס את דוד, זרק אותו באוויר, ושם את החרב ככה שהוא ירד. בדיוק בא אבישי בן צרויה, זה היה בן אחותו של דוד המלך. צרויה הייתה אחותו של דוד המלך. הוא רואה אותו באוויר, אומר לו, מה, לא זמן, תמשיך להתפלל. דוד אומר לו, שהוא עומד בו, הוא יורד למטה, תמשיך להתפלל. הוא אמר שם קדוש, הוא עצר אותו באוויר והציל אותו. אז הנה ראינו דוגמה אחת של חרב אחת, שמונחת על צווארו של אדם. הוא נוחת לחרב. זה היה ככה, הם היו חונכים את החרב שלהם החדשה, בהריגת אחד מאויביהם. אז הוא רצה לחנוך את החרב כביכול בהריגתו של דוד המלך. אז הנה בבקשה, חרב מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. עוד יש לנו יהושפט. המלך יהושפט כתוב בו בדברי הימים. המלך יהושפט בדברי הימים כתוב בו ככה. ויהי קראו צרי הרכב את יהושפט, והם אמרו מלך ישראל הוא, ויסובו עליו להילחם. ראו אותו האויבים, באו להילחם נגדו. ויזעק יהושפט, ואדוני עזרו,
ויסיתם אלוהים ממנו. ויהי כראות שרי הרכב כי לא היה מלך ישראל וישובו מאחריו. עכשיו מה זה המילים האלה ויזעק יהושפט? אומר ככה גמרא ירושלמי ברכות פרק ט' הלכה א', הקדוש ברוך הוא הציל את יהושפט מחרב ארם. איך אני יודע? אומר לך ככה, ויזעק יהושפט והשם עזרו ויסיתם אלוהים ממנו. מה זה והשם עזרו? מלמד שלא היה חסר אלא חיתוך הראש. מה היה חסר לו? חיתוך הראש, והוא זעק והקדוש ברוך הוא הציל אותו מידם. הנה אתה רואה, זה הכוח של התפילה, זה הכוח איך שצריך להתפלל, כמה שצריך לבקש, וכמה שיהודי יהיה לו יותר ענווה, כמה שיהודי יהיה לו יותר ענווה, יהיה לו יותר את האפשרות להתקרב לבוראו. כמה שניכנס רק לדברים הגדולים שלנו, אנחנו נשכח בגדולה שעשיתי, בניתי, בניתי בית כנסת, עשיתי ככה, בניתי מקווה, החזרתי אנשים בתשובה, אני החזרתי אנשים בתשובה, הולך עם זה, הולך עם זה, הרגשה הזאת, הרגשה הזאת, בסוף נעשה מסך שמבדיל בינו לבין בוראו, ואז התפילות לא מתגבלות, והקדושה בורחת, הכל יוצא. למה? כמה שבן אדם יותר מחזיק בטובתו, מחזיק בעצמו, אז הוא מבין שהוא, הקדוש ברוך הוא גורם לו להבין, אתה כלום ושום דבר, אתה כלום ושום דבר. למה אתה כלום ושום דבר? כי אתה לא מבין שאתה צריך להחזיק את עצמך כעין ואפס. שאתה תלמד, אנחנו נלמד, להחזיק את עצמנו כעין ואפס. מה הכוונה עין ואפס? להודות לו על המצוות, הקדוש ברוך הוא תודה רבה על השיעור שאתה עושה לי, תודה רבה שאתה מזכה אותי לזכות הרבים, תודה שאתה מזכה אותי לקרב את עם ישראל. אתה מזכה אותי, כן, אתה זכית אותי, לא אני עשיתי את זה. אם אתה תגיד אני זה גימטריה טומאה, גם אני זה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, אני והוא הושיע ענן, נכון שאנחנו אומרים? אז אני זה גם השם של הקדוש ברוך הוא, או להפך, או תגיד המילה בן, כלב ואליהו, זה אותו גימטריה, 52, אתה יכול להיות בן של הקדוש ברוך הוא, להבדיל כלב, להבדיל אליהו הנביא, אליהו גימטריה 52, אז תחליט מה, וגם בהמה גימטריה 52. אמרתי עכשיו, כן? הכוונה שהקדוש ברוך הוא אני השם, רב להושיע, זה אני. הרב אברג'יל הלך עשה, הוא מספר, הלך עשה התרמה בחוץ לארץ. טוב, מישהו נתן לו צ'ק שמן, אומר לו, הרב יבוא לבית שלי, יברך את הבית. אומר, קראת טוב, נסעתי אליו לבית, פותח את הדלת, מסך שחור בתוך העיניים, אני רואה שחור, לא נכנסתי, קראתי לו, אמרתי לו, ככה אומר, נכון שאתה נשוי לגויה? יש לך גויה פה בבית? אז הוא אומר לו, אל תשאל, איזה בעיה, כן, כבר כמה שנים, יש ילדים משותפים, וכולי וכולי וכולי, טוב, תכניסתי לחדר צדדי, שהיא לא תראה, כאילו לא לראות אותה, לא כלום, הכניס אותו לחדר צדדי, בירך אותו, אחרי הברכה הוא אומר לו, השיר לרב, תראה רב, אני מקבל עליי להיפרד ממנה, כמה ימים, אני אעשה מה שצריך, אני אדבר עם הילדים, ואני אראה איך אני נפרד ממנה ויוצא לדרך חדשה, אני לא רוצה לפסוח על שתי הסעיפים. עכשיו למה? אם הוא יצליח, אם אפשר, למה לא? עכשיו ככה, הוא מסביר ככה, עם ישראל הוא בנוי מענווה, כי יש לנו את השורש במנוע שלנו, אברהם, יצחק ויעקב, הם מעלמא דפירודה, נפשות בית יעקב, נפשות בית עשיו, נפשות ואנחנו, ויהי נפש בית יעקב, נפש, לא אמרו נפשות, נפש בית יעקב, 70 נפש, כאילו כולם יושבים 70 נפש, אבל זה הרבה, צריך להגיד 70 נפשות, לא, נפש, אוקיי? אבל עשיו נפשות רשום עליו. למה? שהם מעלמא דפירודה, ועוד שמעלמא דפירודה, לא, מעולם הפירוד, לא באחדות, הם כל הזמן תולים כל דבר בכוחי ועוצם ידי, וכמה שהוא יקבל יותר שפע, הוא יגיד עוד יותר אני, ועוד יותר אני, ועוד יותר אני. ויהודי, כמה שהוא יקבל יותר שפע,
כי אתם המעט. מה זה כי אתם המעט? אתם ממעיטים את עצמכם, אתם ממעיטים את עצמכם על כל גדולה וגדולה שאני נותן לכם. על כל גדולה וגדולה שאני נותן לכם, אתם ממעיטים את עצמכם. זאת אומרת, מה ההבדל בין יהודי לגוי? גוי הוא כל דבר יתלה בכוחו, כל דבר יתלה בעצמו, יוצר מסך שמבדיל בינו לבין הקדוש ברוך הוא. יהודי, כמה שמקבל יותר שפע, הוא אמור להודות והוא מודה יותר לבורו ונותן יותר תודה והודעה על השם יתברך. זה הכוח של היהודי. בפרשה שלנו מסופר גם כאילו על הפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מה אומר הפסוק הזה? שמע קבל והבן, ישראל, אנחנו. שנייה, מי אמר את זה ראשון בעולם? אמר את זה ראשון בעולם יעקב אבינו לבנים שלו. אוקיי? יעקב אבינו אמר את זה, ואחרי זה בא, לא אחרי זה בא להסביר לנו, לא, הבנים של יעקב אבינו אמרו לו את זה. הרי יעקב אבינו, לפני הפטירה שלו, רצה לגלות לעם ישראל, הבנים שלו, את הקץ, מתי יבוא משיח. ונסתלקה ממנו רוח הקודש. כאילו, מה אמרו לו מהשמיים? זה לא הזמן. אז אמר להם, אולי יש בכם אולי כל מיני דברים לא טובים, אולי אתם עכשיו עושים כל מיני דברים או משהו. אמרו לו שמע ישראל, הכוונה יעקב אבינו זה ישראל, שמע ישראל, השם שהוא אלוקינו, השם אחד, אין אחד אחר ממנו. ואז הוא אמר בלחש, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לכן זה לא נכתב בתורה, לכן אנחנו לא אומרים את זה בקול, אומרים את זה בקול ביום כיפור. אוקיי? אז שמע ישראל, שמע יעקב אבינו, זה הפשט הראשון. ישראל זה ישראל, ככה קראו לו, ישראל סבא. שמע ישראל, השם שהוא האלוקים שלנו, השם אחד. זה נקרא אמונת הייחוד. מה זה אמונת הייחוד? שהשם יתברך הוא אחד ואין עוד מלבדו. השם יתברך הוא אחד ואין עוד מלבדו. אפילו אני הולך לקבר של צדיק, הרב עובדיה תעמוד עליי בתפילה, לא נחשדו, אומר הזוהר ישראל, לדרוש של המתים. אני לא אומר לו, תשמע, אתה אלוהים שלי, תעשה לי טובה, כמו שהיית חי והיית פועל לשורות, ככה בשמיים, הרי אין לך גוף עכשיו. ללא גוף הצדיק יש לו יותר התפשטות הגשמיות, יש לו יותר את הכוחות להושיע, לגאול ולמשוך שפע על עם ישראל. וזה אומר הרב ברג'ל, כמה שאדם מתחבר יותר לצדיקים, בין בחייהם, בין אחרי מותם, לומד את ספריהם וכו' וכו' וכו', הם שומרים עליו ומושכים לו ישועות ממרום. שומרים עליו ומושכים לו ישועות ממרום. עכשיו לומדים את התורה שלו, לומדים את התורה של רבי נחמן, לומדים את התורה של הרב עובדיה, כל מיני הלכות וכו' וכו' וכו'. אומר, הוא לא יודע בן אדם כמה ישועות מושכים לו הצדיקים מהשמיים. כמה ישועות מושכים לו. אז שמע ישראל זה תפילה, בקשה, משפט, פסוק, שאמרו אותו כל הדורות. שמע ישראל, שמע בבוקר, שמע בערב, נכון? נחשב עליו ועולה לו כאילו למד תורה. קריאת שמע של שחרית, קריאת שמע של ערבית. אנחנו רוצים יותר, אבל הנה, קודם כל, הלאה. שמע על המיטה יש לנו, שאדם הולך עושה את שמע ישראל על המיטה, מציל אותו, פועל מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. שמע ישראל שעושה שמע על המיטה לפני השינה, ותמוה את הברכות לפני זה וכו', מציל אותו מחלומות רעים, שומר עליו, מציל אותו. גם טוב, גם טוב, כמה שאפשר יותר, אבל הכל, הקדוש ברוך הוא עכשיו קונה הכל. יפה. אז שבן אדם אומר שמע ישראל, הכוונה, שמע קבל והבן. השם, אדון הכל היה וביה, שהוא האלוקים שלנו, תקיף בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, השם, אדון הכל היה וביה, אחד. אל אחד שולל 7 ריקים ועל הארץ ו4 רוחות העולם, מקבל על עצמו 4 מיתות בדין. יפה, זה העול מלכות שמיים. זה נקרא אמונת הייחוד, שהשם אחד, רק הוא יכול לעזור לי, רק הוא יכול להושיע אותי, ורק הוא מנהיג את העולם, רק הוא ברא את העולם, רק הוא מסדר את כל העולמות וכו' וכו' וכו'. עכשיו תראו מה כוחו של שמע ישראל. הייתה בחורה, ילדה קטנה, בת קיבוץ, והלכה לסבתא שלה, מחוץ לקיבוץ. פתאום מסתכלת איזה סידור, ראה בסידור הזה, מי שקורא קריאת שמע, שומרים עליו ומגינים עליו, צרות, פיגועים. סבתא, אני רוצה את הסידור. טוב, סבתא, קחי את הסידור, מה אני אעשה לך? אבא שלך כופר, אבל קחי את הסידור.
טוב, הלכה סיפרה לחברה שלה, החליטו שתיהם, הם במשפחה בקיבוץ, 60 משפחות. זאת אומרת, זאת תגיד 30 פעם קריאת שמע, זאת תגיד 30 פעם קריאת שמע. כל לילה, והרי הם בקיבוץ הם ישנים, אז לא יודע מה קורה היום, הילדים ישנים לבד מההורים, יש להם חדר ילדים. בסדר, טוב, 30 פעם זאת, 30 פעם זאת. עברו 10 שנים, הילדה הזאת חזרה בתשובה ועשתה חתונה נפרדת בתוך הקיבוץ היא ביקשה חתונה נפרדת ועשתה. אבא שלה שאלו אותו מה זה? אמר להם זה השמע ישראל עשה לי את זה, כי בא אחד שם נזף בו את זה, ואולי איך הבת שלך ככה עשרה? תראה מה זה? כאילו אמרו לו אתה כופר, כמו לאברהם אבינו אמרו לו אתה כופר, אתה עובד עבודה זרה שהוא מאמין בשם, איך הבת שלך קורא ככה קריאת שמע? איך היא חזרה בתשובה ככה? מה אני אעשה? איזה חברה קלקלה אותה, אמרה לה להגיד קריאת שמע. אז הנה אתה רואה את קריאת שמע, את הכוח של קריאת שמע. סיפור מופלא על הרב כהנמן, הביא אותו הרב אלבז בספר שלו, מושכני אחריך, משהו. הרב כהנמן היה בבני ברק, היה בליטא, בחוץ לארץ. אחרי השואה הוא עלה לפה לארץ ישראל. הוא הקים פה את ישיבת פונוביץ'. הייתה לו ישיבה שם גדולה, הקים פה גם ישיבה גדולה בארץ ישראל, ישיבת פונוביץ'. אחרי השואה הוא הסתובב ואסף ילדים. כל מיני מנזרים בכל מיני מקומות. הגיע לאיזה מנזר אחד. מה זה ילדים? ילדים שחטפו אותם, או שההורים שלהם זרקו אותם, רק בשביל להשאיר אותם בחיים. הוא נכנס לכומר, אמר לו, אולי תביא לי את השמות משפחה שלהם. ואני לא יכול להביא לך, זה פה גם יהודים גרמנים, כאילו יש פה גם הגרמנים, גם היהודים שלהם, מאותה שם משפחה, מילר דוגמה, או כל מיני שמות אחרים, זה אותו שם, אני לא יכול לעזור לך בזה. אז תן לי לדבר איתם. אני לא יכול לתת לך לדבר איתם. למה אתה לא יכול לתת לי לדבר איתם? מה אתה נותן לדבר איתם? אני לא רוצה להחזיר לך אותם. כאילו, לא נתן לדבר. אני יכול לתת לך רק דקה אחת להיות איתם. עם כל הילדים, דקה אחת. מה דקה? מה תספיק לדבר? נגיד יש פה 300 ילדים. בבית יתומים, מנזר מה תספיק? כינס אותם ביחד. הוא בא להם עם דמעות. כולם עם דמעות, בוכה. בצער על הנשמות האלה המיוסרות, הרי שהם, למה שאני ילד הכי קטן, 3, 4, היה בגן דתי עם פאות, סתם דוגמה, שים אותו בכנסייה, מנזר, בגיל 20, מה הוא יצא? אחרי שאכל חזיר, טרפות, נבלות, כל מה יצא? יפה. אז הוא בא עם דמעות וצועק להם, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כל הילדים התחילו לצעוק, אמא, אבא, בוא אליי. מה התברר בסוף? כל הילדים האלה, הרי האימהות שלהם והאבות שלהם היו עושים איתם כל יום שמע על המיטה. השמע על המיטה הזה שהם עשו איתם כל יום לפני שהם הלכו לישון, היה חבוי בהם, בתוך העצמות שלהם. הנה בא הרב וצועק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אמא, אבא, בואו. הציל אותם והעלה אותם לארץ ישראל. בזכות מה? בזכות השמע ישראל שהאמא והאבא היו עושים הילדים שלהם. זה כוח של תפילה. וואי. זה כוח של תפילה. שם, אתה תשים שם, זה אשים פה. זה כוח של תפילה, תחלק להם. זה כוח של תפילה שיהודי מתפלל, השם יתברך, בא, שומע, מוציא, מגן, מעלה, מושיע אותך. למה? כי אתה צריך לדעת, אנחנו בידיים של בורנו. כמה שבן אדם ידע את זה, הוא לא יעשה מסך. כמה שבן אדם יתרחק מהנקודה הזאת, הוא בונה מסך. הרי איך אתה בונה מסך? כל יום, כל שנייה ושנייה, שאני רק מתייחס רק לגאווה שלי. ככה בן אדם בונה מסך. אם בן אדם לא בונה מסך, הוא יודע שהשם יתברך איתו, עמו ואצלו. עוד, בפרשה שלנו גם מסופר על קדושת השבת. כשבן אדם מתפלל הוא זוכה לשמור את השבת. לפני שבת בן אדם מתפלל ומבקש. היה רדב"ז. הוא עלה לשמיים, בגיל 70 הוא נפטר, כאילו הוא נפטר.
מוות, למה נקרא לזה מוות קליני, איך שאתה רוצה תקרא לזה. הרדב"ז. באו אליו בשמיים, אמרו לו, תשמע, יש לך להגיד לנו סניגוריה על עצמך, שאנחנו נחזיר אותך לעולם הזה. בסדר? יש לך סניגוריה על עצמך, שנחזיר אותך לעולם הזה. תגיד לנו כמה דברים עליך. מה הוא אמר לו? תראו בית דין של מעלה, יש לי חיבור על הירושלמי שאני צריך להוציא אותו. אמרו לו, זה לא טיעון. למה זה לא טיעון? יש אחרים שיכולים להוציא חיבור יותר טוב ממך. אני כל שבוע, יש לי גמח ליתומים ואלמנות, אני אוסף כסף ומחלק להם. אפשר לאכול, תאכל. יש לי כל שבוע גמח ליתומים ואלמנות שאני אוסף וזה מזונות. יש לי כל שבוע גמח ליתומים ואלמנות שאני מחלק את זה. אומר לו, גם זה לא סיבה להשאיר אותך בעולם. למה? יבוא אחד אחר יעשה גמח יותר טוב ממך. אבל יש לי עוד סיבה. מראשון בשבת, אני והרבנית חושבים על השבת לקבד אותה ולייקר אותה, ואנחנו מכינים את השולחן כבר בליל שישי. יום חמישי בלילה השולחן כבר, ליל שישי זה חמישי בלילה, מפות מסודר, ושתינו חושבים איך לייקר את השבת ומה שלעשות בשביל השבת, ואני מכניס את השבת בשמחה ובתורה וביראת שמיים. אמרו לו, זה סיבה להשאיר אותך בעולם הזה. והשאירו אותו ונתנו לו עוד חיים לחיות. קדושת השבת שבאה על ידי הענווה, כי שבת זאת להיות תשובה, שבת זה תשוב, הענווה באה על ידי התפילה. עוד לקראת סיום, בפרשה שלנו גם כבד את אביך ואת אמך. פה בפרשה שלנו רשום כבד, גם בעשרת הדיברות, כן. מה זה כבד את אביך ואת אמך? הייתה אישה אחת שנפטרה, הילדים שלה כבר בת 50, הילדים שלה קראו קריאת שמע לידה באמצע שקום, הרי שהנפטר נפטר ואלה שלידו צריכים מעשה לקבל עליהם עול מלכות שמיים, שמע ישראל, השם מלך, השם האלוקים. טוב, היא חזרה בחזרה, אחרי שהיא התחזקה, אמרו לה, אמא, איך חזרת? מה היה שם? תספרי לנו. אומרת להם האמא, באמת הגעתי כבר לעולם האמת, ובבית דין של מעלה ראיתי את סבא שלי, וסבא שלי אני ראיתי שזה התמונה שלו, אבל אני לא הכרתי אותו, לא ידעתי, אבל ידעתי שזה סבא שלי. בא ואומר לי, ביתי, פה בית דין, תבקשי בקשה, הם יעזרו לך. אמרתי להם, יש לי אמא זקנה בת 90, ואני הקטנה בבית ואני מטפלת בה, אני רוצה להישאר בעולם שנזכה להמשיך לטפל בה. אמרו לה, קיבלת, והחזירו אותה לחיים. קבל את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. האישה הזאת חיה לאחר פטירה של האמא שלה, היא חיה עד גיל 100, זאת אומרת מגיל 50 עד גיל 100 בזכות הכיבוד הורים. עכשיו בזכות מה? בזכות מה אמרנו בתחילת השיעור? אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. מה זה רחמים? רחמים זה תפילה. למה היא עשתה? לפי השיעור שלנו, שולחן ערוך סימן צדיק ח', מה היא עשתה? תעשו לי טובה, תנו לי עוד חיים, למען שמו יתברך שנקיים את מצוותיו. זה התפילה, זה הכוח שלה, זה מי שהולך בכוח שלה, זוכה לשנות את החיים שלו. אנחנו צריכים שכל אחד הבית שלו יהיה בית של תפילה, בית של אמונה. החיים שלו תסתכל על החיים, תסתכלי על החיים בדרך של תפילה. מה זה נקרא בדרך של תפילה? מה אתה רוצה עכשיו? תתחתן, כן. התפללת, כן. עד מתי אתה מתפלל? עד שאתה מקבל. עכשיו, בלי לחץ. אני רוצה להתחתן, אם לא אין לי חיים. לא דיברתי ככה. הולך לקברי צדיקים, עומד ומבקש, מתפלל, בתחנונים. כמה? עד שתזכה לזה. זה נקרא כוח של תפילה. מתפלל על הילדים שלו, מדליק נרות שבת, מתפללת, אישה מתפללת בנרות שבת, קורא את התפילה של השלה הקדוש על הילדים. מה? אמרו לי קרוא את זה בו' סיוון. מה קשור ו' סיוון? ו' סיוון זה בגלל שזה קבלת התורה והילדים צריכים ללמוד תורה. כל יום צריך להתפלל על האמונה שלהם, על הפרנסה, על החיים. איך אתה מתפלל? בשומע תפילה, כל שנייה ושנייה, שדעת שהוא שומע תפילת כל פה, בתחנונים ידבר רש. כשאני עושה את זה בתחנונים, החיים שלי משתנים. ראה נועם אלימלך, רק כל הדוגמאות שהבאנו, וזה היסוד לעבור את העולם הזה בשלום.
מי שזוכה לעשות את זה, עובר את העולם הזה בשלום, חזקו ואימצו. תודה רבה לכם. עול מלכות שמיים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. איש יונה חמתנו ומתת על המשבח ובתן כשם מצחק ואופסן שלום זאת בין כבדה של כל היקל הקדוש כבודה לך שבע ברכה, שבע ישועה, שבע נחמה, שבע תלכה, שבע קדושה, שבע תורה, שבע שמחה, שמונה, שבע חיים טובים, שבע חיים אורכים, שבע בריאות הגור, בריאות אין ופרנסה וישועה שמחה מונה, כן יהי רצון ונאמר אמן. הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לך כמוך ואין לכל אחד ואחד בני ישראל כאן אנשים מאודי. הריני מזמן את פי להודות לו הלל שבורי להצלחת כל עמו ישראל, כל העדות, כל חיילי ישראל. בכבוד שיר למעלות אשא נאל הרים עיני בו עזרי עזרי מנו אמצע שמיים בארץ עלי תן למות רגליך אדוני שומריך עיני אלינו ולאישן שומרי ישראל אדוני שומריך אדוני צילך לדמניך יומם השמש להקקה בארבע לילה אדוני שמורך מכל רשמות ושמך שמור צאתך בואך מעתה עד עולם רבי חנניה בן הקשה אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל פקר ארבע להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ ומצקו יגדיל תורה ויאדיר